אז אחרי שבחרתי את הרקע ובחרתי איזה פעילויות מתאימות לי, הגיע הזמן להטמיע אותם בתוך המרחב הפיזיקלי הזה שבחרנו. וכמו שאמרנו, יש לנו סרטון, פעילות אינטראקטיבית בוורדוול ועמודים בספר הלימוד, ואם תסתכלו למעלה בלשוניות, אני כבר בחרתי את כל הפעילויות, וסידרתי אותם כאן בתוך הלשוניות, שיהיו מוכנות להטמעה. הנושא של השיעור הזה הוא חזקות, ואני אתחיל דווקא עם סרטון, ובעצם המקום הכי מתאים להטמיע סרטון בתוך המרחב שלנו, הוא כמובן בתוך הטלוויזיה. ויש לי שתי אפשרויות. או שאני אוסיף כאן בעזרת הסרגל תיבת טקסט, ואני אכתוב אותה בתוך הטלוויזיה, אני אכתוב את המילה סרטון, אני אדגיש אותו בלבן, מרכז אותו, ובעצם אני יכולה להטמיע בתוך הריבוע הזה את הקישור לסרטון שלי שבחרתי פה למעלה ביוטיוב. אבל אני רוצה דווקא לשים משהו אחר, אני רוצה שזה ייראה כאילו הסרטון נמצא כאן ממש בפנים, אז אני צריכה לשים תמונה של הסרטון, אז אני מוחקת את זה, אני הולכת לסרטון עצמו, ובעזרת כלי החיתוך שיש לי כאן למטה, אוקיי, אני כבר חתכתי את זה כי הדגמתי לעצמי, אז אני בעצם הולכת לחתוך את הרקע הזה. אני הולכת לחתוך פה את זה, אוקיי, חתוך לי, נמצא כאן, שמור לי, חוזרת למצגת, מדביקה, אדבק, ויצא לי מאוד מאוד גדול, אני מקטינה, מושכת, מקטינה, ומתאימה את זה לגודל של הטלוויזיה, שזה יראה ממש כאילו יש כאן איזשהו סרט. עכשיו אני הולכת להטמיע את הקישור לסרטון עצמו בתוך התמונה הזאת ששמתי כאן. כדי לעשות את זה אני לוחצת על התמונה, עולה לסרגל, על הוספה, וגוללת עד שאני מוצאת הוספת קישור. וכאן אני צריכה להוסיף, את הקישור מהיוטיוב. אז אני הולכת על היוטיוב עצמו, אני יכולה או להעתיק פה את ה-URL, או שבעזרת קישור שיתוף פה למטה, יש לי גם את האפשרות להעתיק את הקישור לסרטון עצמו, מעתיקה, חוזרת למצגת, מדביקה, והנה עכשיו נמצא הקישור כאן, גם מי שלא נכנס למצב הצגה, יכול בעצם ללחוץ פה ולהיכנס לסרטון עצמו. עכשיו בעצם מה שנשאר לי זה בעצם להטמיע קישור לפעילות אינטראקטיבית בוורדוול ועמודים בספר שלי. אז אם אני רוצה לשים את הספר שלי, ברור שהמקום הכי הגיוני זה לשים בתוך מדף הספרים, אבל אין לי פה איזשהו ספר בולט. אז אני יכולה ללכת לספר עצמו, הנה הספר עצמו, וזאת הפעילות שאני רוצה. אני יכולה ללכת למחשב ולכתוב לעצמי, לאינטרנט סליחה, שבילים פלוס 12, למצוא תמונה של הספר ולעשות בדיוק מה שעשיתי קודם, שגזרתי או שהעתקתי, אני אעתיק פה, העתק תמונה, מעתיקה תמונה של הספר עצמו, חוזרת למצגת, מדביקה, והנה יש לי את החוברת. אני יכולה להדביק אותה, אפשר לבחור משהו יותר יפה, אני פשוט מוגבלת בזמן ההקלטה, אז אני שמה פה את החוברת, זה טיפה קטן, הייתי בוחרת ככה תמונה אחרת, אם היה לי טיפה יותר זמן, אני יכולה לעשות את זה איזושהי מסגרת לבנה, שזה יראה נחמד, וגם פה בחוברת עצמה, אני הולכת להטמיע קישור לעמוד הזה, על ידי זה שאני מעתיקה את ה-URL למעלה, חוזרת למצגת, השפה וקישור, והנה קישור לחוברת עצמה, וילדים שיפתחו יגיעו ישר לעמודים שאני רוצה. עכשיו אני רוצה פה מחשב, העניין הוא שהמחשב הזה הוא קצת בלתי נראה ולא יפה בעיניי, אז אני אוסיף מחשב אחר. אני יכולה ללכת להוספה שוב, ולבחור תמונה מכאן על ידי חיפוש באינטרנט. אני אכתוב את המילה קומפיוטר, כמו שאתם רואים שכתבתי פה, ואני אחפש מחשב שמתאים לי, שאני אוכל לשים על השולחן שם, הנה יש פה איזה מחשב, דאבל קליק עליו, זורק לי אותו לתוך המסך, אני מקטינה את זה כמובן, ואני מניחה אותו פה על השולחן, ובתוכו אני אכתוב פעילות, הוספה, תיבת טקסט, פה אני אכתוב פעילות, אני כמובן אדגיש את זה, שזה יהיה ברור, המרכז את זה, ופה גם אני צריכה עכשיו להטמיע את הקישור לפעילות הזאת בוורדוול, מעתיקה אותה וחוזרת למצגת, הוספת קישור, אתם רואים זה לא מסובך, כל פעם אני בוחרת לעשות קישור אחר מהרשת, ועכשיו יש לי 3 קישורים כאן, כבר יש לי 3 קישורים, למחשב, לסרט ולסרטון, עכשיו אני רוצה לכתוב הוראות,